I am Polygroid and you are learning at Impolygroid channel. Enjoy and have a great time. לאן הולכים פתאום כולם? הכל נסוג ונעלם. רק המילים צפות כולן. כולן. לאן נמשיך מכאן? לאן? היית צריך לראות אותה שם, שולם. איך שהיא יושבת שם באולפן שלה. כמו כהן גדול בקודש הקדשים. והיא מדברת על המוזיקה. המילים שלה הן בעצמן מוזיקה. אבל מה? יושב שם איזה פוץ, עורך. לא נתן לה לדבר. אז אמרתי לו, הלו, תשמע טוב. זה שאתה לא מבין שום דבר. במוזיקה, זה נעזוב. אבל אתה לא תרד לחיים שלה. אתה חתיכת פישר, שב ותקשיב. ככה אמרת לו. לא פחות ולא יותר. ומה הוא ענה לך? מה יש לו לענות? סתם את הפה שלו וזהו. רשעים ארורים. הוא, נוחם. חביתה עם כמון. בדיוק כמו של האימא, עליה השלום. מה אתה מבין, שווה למכה? זה לא הכמון. זאת המרגרינה שעושה את ההבדל. תודה, שולם. אני מודה לך. תודה גדולה. איזו אישה היא? איזו אישה? אני הייתי הרי בגיהינום, והיא. כמו מלאך משכה אותי משם. ושיש. ועכשיו אני בגן עדן. זכית. פשוט זכית. גם שדרנית. גם עשירה. מה יהודי צריך יותר מזה? עשירה. לא הייתי אומר. מה? נגידה אמיתית. נגידה. איזו נגידה? רגע, רגע, רגע. היא לא סיפרה לך שהיא זכתה בלוטו. אה, זה. בטח, בטח שהיא סיפרה לי. איזה סיפור, הי. מדובר בבית עם 4 חדרים. בעל תנאי גידול נאותים. לילדה יש חדר משלה. הוא ניכר שלא חסר לה מאומה. הבית נקי, מטופח. ומשיכה שערכתי עם האב ועם אשתו. עולה כי שניהם אנשים רגישים. המנהלים מערכת יחסים קרובה. ואין לי ספק שהמקרה המצער שערה. היה חד פעמי. אז ההמלצה שלי בפני הוועדה. היא להורות על שינוי סטטוס. והחזרה למצב הקודם שלפני פתיחת התיק. תודה, אורלי. בבקשה. ברכות. לכו הביתה לחיים שלכם. תגדלו את הילדה שלכם באהבה ובשמחה. אנחנו נחתום עכשיו על החזרה מלאה של חזקת האב. וביטול מעקב של פקידת הסעד. אני חושב שאני עומד לבכות. זה בסדר. או להקי, אני לא בטוח. זה ישב עליי. זה עשה לי רע על הנשמה, על החיים. חזה לחץ כמו איזה ברזל שין. לאט לאט, עקיבא, תנשום. אני לא יודע אפילו. איך להתחיל להודות לך, רחלי? אתה לא צריך. לא יכולתי לעשות שום דבר אחר. ועל זה בעצמו צריך להודות. הצלת אותי, אותנו.
בשמחה. באמת בשמחה. אתם הולכים הביתה. כן. נראה לי שאני אשים את דבורה במשפחתון ו... אני אלך לנוח קצת. את. אני אלך הביתה, כן. עקיבא, כדאי שנקבע זמן בקרוב בבית דין. גט וכל זה. כן, כן, בהחלט. כלומר, אם זה מה שאת רוצה. כן. עכשיו, כשהכל יסתדר, אני אדבר איתם ואני אעדכן אותך. רחלי, תסכימי שאני אצייר אותך לפני זה. תשבי רגיל. תרגישי בנוח. אולי תזזי קצת לשמאלה שלך. שמאלה. כן. כן, זהו. ככה. בדיוק. אל תזוזי. אפילו לא מילימטר. עקיבא, אתה מרשה לי. נה. בבקשה. הכל בסדר? כן, כן. רק שין. אני מצטער, רחלי. אין מה לעשות. אתה לא יכול להכריח את עצמך. זה לא בגללה. מה שיש לך. זה בעיות שלי. זה לא באמת משנה, נכון. אני הולכת לנוח קצת בחדר. אתה יכול להישאר או ללכת. זאת הבחירה שלך, עקיבא. ועונה לך הביתה, טוב. מוכנה? ומזומנה. בבקשה, מדמוזל. סטייק השף, דג טונה אדומה. ברוטב יין אדום וטימין. ולהלה. אתה באמת יודע לבשל. חשבתי שאתה סתם מקשקש. אני מייבין. את יודעת מה זה מייבין? מבין. אחד שמקשקש רק בדברים שהוא יודע. תודה. קדימה לאכול, לפני שיתקרר. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם. שהכל נהיה בדברו. אמן. זה מעולה. אף פעם לא חשבתי שטונה. יכולה להיות כל כך טעימה. לבריאות. את שומעת, נחמה לה. יש לי איזה זבוב בתוך הראש שלי. זבוב. אחי שולם. הבנדיט הזה שיושב לו עכשיו. במשרד שלו הוא מנהל את כל העולם. הוא סיפר לי, בדרך אגב, מה שנקרא. הוא סיפר לי שאת זכית בלוטו. זה נכון. כן, זה נכון. לא דיברנו על זה. לא. ואני אגיד לך את האמת. אני חושב שמישהו אחר במקומי. היה נפגע מכזה דבר. את מבינה אותי? אני מתנצלת, נחום. אני לא הסתרתי את זה ממך בכוונה. אני פשוט. אני מנסה להתעלם מזה. להתעלם? אני לא יודעת מה לעשות עם זה. הצ'ק ממפעל הפיס נמצא אצלי עדיין בארנק. לא פדיתי אותו. ברצינות. מה? כמה כסף זה? 3 מיליון. 3 מיליון. לא סיפרתי לאף אחד. חוץ משולם. לא, אני לא סיפרתי לשולם. זה יססקר. לא חשוב. אתה מבין, נחום, אני. אני מפחדת.
אני פשוט מפחדת שיותר מדי כסף יהרוס לי את החיים. אבל 3 מיליון זה לא יותר מדי. 3 מיליון זה בדיוק כמו שצריך. מה חסר לנו? כסף כזה שנוחת עליך בבום. פשוט יכול להרוס לך. אבל לא חבל. את יודעת כמה ילדים רעבים יש בעולם? לא חבל להשאיר את הכסף הזה. למפעל הפיס. לציונים. רשעים ארורים. האמת שבהתחלה חשבתי לתרום את הכסף הזה לחיידר של שולם. אבל בסוף זה לא יצא. לחיידר של שולם? זה רעיון. כן, זה רעיון באמת. אולי זה מה שצריך לעשות. את יודעת מה אמא שלי? עליה השלום הייתה אומרת. אז מה גית, נעמת מען? אז מה שלוגת, לויפט מען? כשנותנים לך, כך. כשמרביצים לך, תברח. לחיים, נחמה לה. לחייך. לחיי זה שהצלת את החיים שלי. לחיים, נחום שלי. אז בסופו של דבר יצא שגם אמא שלי קנתה אסשיות. וגם אחותי וגם סבתא שלי. אז יש לנו עכשיו 6 אסשיות. אתה קולט? 6 אסשיות. 6 אסשיות. אז אמא שלי הציעה רעיון מדהים. שאחרי החתונה נפתח אצלנו בבית גם אחלה אסשיות חתונה. נכון, יפה. כן, יפה. אולי באמת. יסלה. מה עובר עליך? לפעמים אני מרגישה שאני ממש רוצה להיות בתוך הראש שלך. לראות את כל המחשבות שלך. אני לא בטוח שכדאי לך. תספר לי, על מה אתה חושב? נגיד, ממש עכשיו. לא יודע. סתם, מחשבות לא חשובות. לא משנה. תספר לי. זוכרת. שסיפרתי לך על הפגישה הראשונה שהייתה לי? כן. שנפגשתי עם מישהי אחרת. שגם לה קוראים שירה. אוקיי. עליה אני חושב עכשיו. אני חושב עליה כל יום. כל שעה. אני מצטער, שירה. אבל זאת האמת. אני לא יכול יותר להסתיר ממך. תקשיבי ותקשיבי לי טוב. זה הגיע לי עד כאן. זהו זה. אני בחיים יותר לא מתעסקת. המישהו שקוראים לו שטיסל. קראו לו שטיסל, או יקראו לו שטיסל. יש גבול לכל גבול. שלום, שלום. מה זאת אומרת פגשת אותה שוב? בכותר. במקרה. ומה ההשגחה? שהתפללתי שניפגש. על זה בדיוק התפללתי ואז פגשתי אותה. אבל איך לא סיפרת לנו דבר כזה, יוסלה? איך? תחשוב טוב, אבא. תחשוב טוב מה אתם לא סיפרתם לי. מה אנחנו לא סיפ? זה לא כל כך פשוט, יוסלה. זה פשוט מאוד, אבא. אמרת לי שלא מצאת אותה. טוב, בסדר, מה שהיה היה. עכשיו, תחלס, מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה מה שרציתי מההתחלה. להתחתן איתה. עם שירה לוי. השירה הראשונה שפגשתי. אתה מתקשר עכשיו לחלה שלך ומתנצל.
רגע. רגע, גיטי, זה לא כל כך פשוט. קדימה, תתקשר אליה עכשיו. אני רוצה לשמוע. אני לא מתקשר אליה. מה עובר עליך, יוסלה? אני כאילו לא מכירה אותך. גיטי, תנשמי רגע. המצב לא כל כך פשוט. מסתבר שהם בקשר. מי בקשר? הוא נפגש איתה כמה פעמים. עמי. עם שירה הראשונה, עם שירה לוי. אני רוצה להבין משהו, יוסלה. אתה. בחור ישיבה, חתן. הולך ופוגש בחורה אחרת. איפה נשמע דבר כזה? גיטי, אני מבקש ממך. בואי תשבי רגע, תנשמי. בואי נדבר על הדברים בשקט. אולי המצב לא כל כך גרוע. כמו שאת חושבת. יכול להיות ש... אני רוצה להתחתן איתה, אמא. על גופתי. שמעת אותי. רגע, גיטי, יוסלה. תרגעו רגע. מה זה השפה הזאת? על גופתי המתה הוא התחתן איתה. אני מודיעה לך, יוסלה, שאם אתה מחליט להתחתן, עם הבחורה הזאת, אני לא אגיע. לא לחתונה שלך ולא לבית שלכם. שמעת אותי. אני לא אתן לך להרוס לעצמך את החיים. גיטי, גיטי, שנייה רגע. אבל בואי נדבר על זה. אי אפשר ככה. זה היה כמה ימים לפני המסיבת סידור. אני הייתי בגילך, רק בת 5. ואימא שלי, סבתא גיטי. היא לא זכרה להלביש אותי. בבגדי שבת באותו בוקר. כמו שהמורה ביקשה. כל הבנות כבר היו עם בגדי שבת. והצלם עומד בתוך הכיתה. הוא מתחיל לצלם את כל הבנות. וורקני עומדת בצד עם תלבושת בית יעקב. התחלתי לבכות. אבל אז המורה חיבקה אותי. ולחשה לי באוזן בשקט. אל תדאגי, רוחמי. אני אבקש מאחת הבנות. שתשאיל לך את השמלה שלה. וגם את תוכלי להצטלם. ובאמת זה מה שקרה. ואם תמצאי את התמונה הזו, את תראי שבעיניים שלי יש דמעה קטנה. מסיבת סידור. מזל טוב, ילדה שלי. היום מלאו 8 שנים ליום שבו הגעת לעולם. ואני בטוחה שאבא רוצה להביא לך מתנה נהדרת. וגם לי יש רעיון שאולי ימצא חן בעינייך. כלי נגינה. למוזיקה יש תפקיד מאוד חשוב בחיים שלנו. לפעמים. מתוקה שלי, מזל טוב. יום הולדת 12. עכשיו את בת מצווה. את כבר לא ילדה קטנה. את נערה. בת מצווה. נערה בוגרת שקל מעשה שלה חשוב. גואם נראה לך לפעמים. שיש רגעים שאני לא נמצאת איתך בהם. אז תזכרי שאימא איתך כל הזמן. שכל מעשה שלה חשוב. ואם יש רגעים שנראה לך. שאני לא נמצאת איתך בהם. אז תזכרי שאימא איתך כל הזמן. רק שתיסר, יש לי בקשה אליך. אם אתה יכול הפעם לקצר את הביקור המשפחתי. אני הבטחתי לוורדה. שאני אגיע מוקדם יותר היום. ורדה. וורדה, חברה שלי. אתה פגשת אותה כבר פעמיים, לפי דעתי. אבל מה אני מתפלא? כאלה אתם.
החרדים. למה חרדים? אומנים. אתה יודע מה, קח את המפתח. תסגור כשאתה יוצא. בטח. תודה, קאופמן. ביי. מאמה. מה? מאמה. מאמה, מאמה. נכון, ילדה טהורה שלי. זאת מאמה. מאמה. מאמה תמיד איתנו. מאמה. אנחנו לא יודעים שום דבר. גורנישט. דבר ידוע. אל תגיד לי, דבר ידוע. אתה לא מספיק זקן בשביל זה. דבר ידוע זה שאני נולדתי זקן. מה? מה שלומך באמת? למה אתה לא שמח כמו שאתה אמור להיות? אני אמור להיות שמח. נו מה, יצאת ממצרים, אתה ודבורה לה. גם ניצלתם שם מהציונים וכו'. אתה צריך לברך, הגומר, בשם ובמלכות. כן, כן, זה נכון. אבל יש לי קצת בעיות עם רחלי. עוד לא התחלתם וכבר בעיות. אנחנו גם לא נתחיל, אבא. אנחנו קובעים תור לבית דין, להתגרש. מה זה, אנחנו קובעים? להתגרש ממי? להתגרש ממה? מי החליט את זה? החלטנו. החלטנו ביחד. זה לא הולך בינינו. אבל העיקר שהצלנו את דבורלה. זה דבר גדול שהצלתם את דבורלה. אבל למה לא להמשיך הלאה? מה, היא לא רוצה אותך. היא רוצה. ואתה. אני. אני גם רוצה אבל. נו. אתה רוצה, היא רוצה. אז למה אתה יושב פה כמו איזה צנון מיובש? ששכחו אותו במחסן של המקולת. מתחת לקרטונים וכו'. אני אגיד לך את האמת, אבא. היא מוצאת חן בעיניי. מאוד אפילו. אבל אני לא מצליח לה. אני כל הזמן חושב על ליבי. כל הזמן. והיא מרגישה את זה, אתה מבין? היא מבינה שאני מסתכל עליה. אבל רואה את ליבי. הבנתי. נו, אז למה באמת שלא תתחתן עם ליבי? אבא. היא תגדל יפה מאוד את דבורה לה, ליבי. היא תהיה אמא מאוד טובה. נו, אבא. אל תגיד לי, נו, אבא. הקדוש ברוך הוא שלח לך אישה טובה. בחורה צדיקה שרוצה לעזור לך. היא אוהבת אותך. היא אוהבת את הילדה שלך. ומה אתה עושה עם זה? דרך עם חרוסת. אני אגיד לך יותר מזה. דרק עם דרק. זה מה שאתה עושה עם זה. אתה זכית בלוטו. תקשיב לי טוב, קבעה, אתה זכית בלוטו. אם לא תמהר עכשיו ללכת. ולקחת את הפרס, יבוא איזה פישר. לא חשוב שמות, והוא ייקח לך את הפרס. מה? מה הפשט? אתה חייב להיפרד מליבי, עליה השלום. ולפתוח את הדלת לרחלי. זהו. ניסיתי, זה לא הצליח. אז תנסה עוד. ניסיתי מספיק. אין דבר כזה מספיק. יש רק לא מספיק. וכמעט, וחבל, וחבל מאוד. זהו זה. ליבי כשלי. אני הולך לנסות, בעזרת השם, לבנות משפחה חדשה.
תסלחי לי שין. אני אפסיק לבוא לבקר אותך כאן, לייביק. ו... אני מבקש גם ממך, לייביק. שתבואי אליי קצת פחות. אני יודע שאת מבינה. זהו. להתראות מתישהו. איפה שהוא. כל הנייס, שלום רב. השעה 3, ואנחנו פה עם בשורה טובה. לזוגות הצעירים של הנש. החל משבוע הבא כל מי שיגיע. למשרד של הרב מאיר. הרבנית יוקטן, איזו הפתעה. במה אני יכול לעזור לכם? חבל שלא אמרת לי שאת מגיעה. הייתי מכין לך פה איזה. איזה מה? איזה כוס תה אולי? או קפה? מה את אומרת שאני אכין לך תה? אני אכין לך. לא, לא. אני אכין לך תה מתוק מאוד. אין צורך, באמת. אל תטריח את עצמך. שב, שב, שב. גם אני אשב. זה רק להחצי דקה. יש לי פה משהו בשבילך. בשביל התלמוד תורה. ברצינות. חן. כן. תראה, מצד אחד. אני לא רוצה להשתמש בכסף הזה. אני מרגישה שזה פשוט יהרוס לי את החיים. חן, כן. יש כל מיני סיפורים כאלה. אני שמעתי בעצמי. אנשים השתגעו, התאבדו. רחמנא ליצלן. בדיוק. מצד שני, גם לא להשתמש. בכסף הזה זה גם לא תחלס. בסופו של דבר, לנחום היה רעיון. נוחם, יש לו רעיונות. בדיוק. הוא הציע שנתרום את הכסף הזה לחיידר. באמת? זה מה שהוא הציע. והרי מלכתחילה זאת הייתה התכנית שלי. ככה שאולי משמיים זה מה שצריך היה לקרות. יפה, יפה, מה יש לדבר? עכשיו את גם עושה לי נחת רוח מהאח הקטן שלי. ברוך השם. האמת, אני אגיד לך. החיידר זקוק לכסף הזה כמו אוויר וכו'. נעשה טקס יפה. נזמין אותך ואת נוחם, כמובן. ונעשה לכם הרבה כבוד. לא, לא, אין צורך. תודה, באמת. אני מעדיפה שזה יישאר בעילום שם, התרומה. נו, מה שתרצי, הרבנית יוקטן. הרי זה מה שהכי יפה. שאצל ריבונו של עולם אין בעילום שם. הוא יודע בדיוק כל אחד. מה הוא עושה ומה השכר שלו? נכון. נו, הבנתי מנוח חם שכבר קבעתם תאריך לחתונה. כן, בעוד שבועיים. משהו קטן, סמלה. סמלה זה יפה מאוד, חסדי השם. העיקר שאתם שמחים. זה באמת, סייעתא דשמיא גדולה. שמצאתם ככה אחד את השני. ברוך השם. שרק ימשיך ככה. כן, בדיוק, שימשיך ככה. שלא יקרה חס וחלילה. שום דבר שיכול לגרום לחרטה. לא עלינו או משהו כזה. חסדי השם גם לא צריך לדבר יותר מדי. כן. תודה רבה על התרומה. הרבנית יוקטן. הקדוש ברוך הוא יחזיר לכם כגמולכם הטוב. שלום, שולם. בהחלט. כל טוב. וזהו בזה.
איפה ישבנו בפעם הראשונה? זה. בטוח. למה משנה לך כל כך איזה שולחן? השולחן לא משנה. אבל אני רוצה. הפגישה הראשונה שלנו הייתה משמיים. והיא הייתה כל כך טובה. ובכל זאת אחר כך נתתי לעולם. לבלבל אותי ולהקם את זה. אני רוצה שנחזור לאותו השולחן. לאותה הנקודה, לפגישה הראשונה. ושנמשיך משם. אמן. הלוואי. טוב, אתה רוצה שנעשה לחיים לכבוד זה? כן. אני לא בטוח שההורים שלי הביאו לי מספיק כסף בשביל זה. אל תדאג, אני אזמין הפעם. כן, בבקשה. מה בא לך? אולי בירה לבנה. את אוהבת בירה לבנה? האמת שפעם טעמתי וזה היה ממש מגעיל. מר כזה. מתרגלים לזה עם הזמן. אחרי ששותים פעם, פעמיים. אפילו מתחילים לאהוב את זה. אני אשמח לנסות, בשבילך. טוב, אז אנחנו ניקח פעמיים בירה לבנה. בשמחה. תודה. אני אבחר לכם משהו טעים. אתה יודע מה חשבתי לעצמי. אחרי הפגישה הראשונה שלנו. לפני או אחרי שהבנת שנפגשת איתי בטעות. אחריי. כשהבנתי שזה חסר סיכוי למצוא אותך. אז חשבתי שאם היינו חיים חיי נצח. אז אולי זה לא היה כל כך עצוב. כי הייתי אומרת לעצמי, אוקיי. אני אפגוש אותו מתישהו. אבל אנחנו לא חיים לנצח. בדיוק. ולכן זה כל כך כואב. כי יכול להיות שלא היינו נפגשים עוד לעולם. תודה. תודה רבה. לחיים. לחיים. אז מה, איך הצלחת לשכנע? את ההורים שלך בסוף להסכים. זה לא שהם לא הסכימו, מה פתאום? הם פשוט. הם היו נעולים על השידוך הקודם. בעיקר אמא שלי. האמת היא שהיא עדיין. מה עדיין? מה? אמא שלי עדיין נגד שניפגש. זה אבא שלי דיבר עם השדכן. באמת. היא נגד. בינתיים. אני מקווה שזה יעבור לה. לא ידעתי. בואי לא נדבר על זה, שירה. בואי נדבר על משהו לגמרי אחר. אולי. אולי תספרי לי קצת על הזבובים שלך. הם בסדר. אתה יודע. זבובים. אני מבין, טוב. ואתה חושב שיש על מה לדבר. טוב, כל טוב. נו. הם לא רוצים להמשיך. מה? למה? אתה לא היית צריך להגיד לה שאימא לא מסכימה. לא אומרים לבחורה דברים כאלה. אז מה נעשה, אבא? מה נעשה? אני אנסה לדבר עם אמא. אולי היא בכלל לא מסוגלת להבין את זה. אולי היא בכלל לא יודעת מה זה. מה זה מה? זה, אהבה מהסוג הזה. אהבת אמיתית. אהבה שאינה תלויה בדבר. חיבור אמיתי בין איש ואישה. אל תדבר ככה, יוסלה. אמא שלך יודעת הרבה מאוד דברים. שאתה עוד לא התחלת ללמוד. אבא, בבקשה תדבר איתה. אמר לו,
על כך אתה בוכה. ובכו שניהם יחדיו. אגבי סבא ברוכים הבאים. מיליונר נייט. הפתעת אפילו אותי, נוחם. יישר כוח. החיידר שלנו צריך באמת עכשיו. את הכסף הזה כמו אוויר. אבל זה כסף, זה לא אוויר, ברוך השם. ברור לך שזה לא סוף פסוק. מה הפשט? בדיוק מה שאתה חושב שהפשט. אחד לאחד. המצב הכלכלי שלי גרוע. אתה יודע את זה לא מאתמול. אני אצטרך שתיתן לי חלק מהכסף. מה אתה עושה לי? אני חושב שזה יהיה נכון. אם יתחלק, חצי לי וחצי לך. חצי עולה, וחצי עולכם. חצי עולה חשבון הבנק שלך, אתה מתכוון. תעשה לי טובה, שולם. אל תחנך אותי. נחמה יודעת מזה. שולם, אני מבקש ממך. היא לא צריכה לדעת מזה. תעשה השתדלות. בשביל אח שלך, בלי נדר. לא. אני לא אעשה את זה. שולם, שולם. אוי וי. מעריב כבר התפללת? כבר התפללתי. למה? אני רץ שאני לא אפסיד את המניין האחרון. 9:15. איזה מעריב אחרון? שולם, אל תברח ממני. שולם. שולם. יוקטן. אפשר להיכנס. שולם. אני יודע, אני יודע. את בטח שואלת את עצמך. מה יש לי בסקית בשעה כזאת? אני אגיד לך. זאת עוגת גבינה של בריזל. אם לא טעמת, זה דבר מיוחד ביותר. זה לא מה שאני שואלת את עצמי. את יודעת מה אומרים. מי שלא אכל עוגת גבינה של בריזל. לא טעם עוגת גבינה של בריזל מימיו. שולם, בוא תגיד לי במה אני יכולה לעזור לך. את האמת, אני חושב שעשינו טעות, נחמה. שוויתרנו מהר מדי. קרה בינינו דבר מיוחד. דבר שלא קורה כל יום. אני לא הרגשתי ככה מאז שהתאלמנתי ו... שולם, מה עובר עליך? אני מתחתנת בעוד שבועיים. עם אחיך. הוא לא בשבילך. אני מכיר אותו. הוא לא בשבילך. הוא לא ראוי לך. למען השם, שולם, אתה השתגעת. הוא לא בשבילי. אתה עומד פה עם הוגה. ואתה אומר לי דברים רעים על אח שלך. מה עובר עליך? את יודעת למה הוא רצה. שתרמי את הכסף לחיידר. כדי שהוא יוכל לבוא אליי מאחורי הגב שלך. מאחורי הגב התמים והנחמד שלך. ולשכנע אותי שאני אתן לו חצי מהכסף. הוא לא ראוי לאהבה שלך, נחמה. אני אנסה לשכוח שכל זה בכלל קרה. את יודעת מה? תשכחי מזה. תשכחי מכל מה שאמרתי. אני אלך מכאן עכשיו. קחי. באמת, קחי. כדאי להוציא את זה מהמקרר. חצי שעה לפני שאוכלים. אז אני ארח. זה משהו שקשה לדמיין. לילה טוב. רחלי. רחלי, זה אני. זהו,